בשיאה של יציאת מצרים, פרשתנו, פרשת בו, מכת בכורות. ויאמר משה, כה אמר השם, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, ומת כל בכור בארץ מצרים, ובכור פרעה יושב על כיסאו, עד בכור השפחה אשר אחר הריחיים, וכל בכור בהמה. וגם כשהדברים אכן מתרחשים, בפסוק כ"ט, בפרק י"ב, ויהי בחצי הלילה, והשם היכה כל בכור בארץ מצרים, ובכור פרעה יושב על כיסאו, עד בכור השבי אשר בבית הבור, וכל בכור בהמה. זאת אומרת שבמכת בכורות, מתו לא רק הבכורות המצרים, אלא גם בכורות שהם לא מצרים. למשל, כל הבכורות של כל הבהמות. כל הבהמות. כל הכבשים ועיזים וסוסים ו... כולם, כל הבכורות של כולם מתו. וקצת... כולם מתים. לא, גם הבהמות. התופעה המאוד מיוחדת הזאת, שלא רק המצרים עצמם נפגעים, אלא גם הרכוש המצרי, הקניינים המצריים, התופעה הזאת שמגיעה באמת לסיעה במכת בכורות, היא תופעה שעוברת כחוט השני, לאורך כל 10 המכות. אמנם זה לא הנושא המרכזי של המכות. הנושא המרכזי של המכות זה המצרים. אבל אפשר ממש לראות שיש בעצם כל הזמן מכה או עיסוק גם בקניינים המצרים. הכי בולט זה באמת במכת דבר. מכת דבר זה מאוד מאוד בולט. שבמכת דבר... אז מי שמוכה זה המקנה, כן, המקנה של מצרים, יד השם היה במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, ומאוד ברור שהנושא הוא בעלותי, ויפלא השם בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים, ולא ימות מכל לבני ישראל דבר. מדרש אומר שאם נגיד הייתה בהמה, בשותפות ממונית בין ישראל למצרים, אז היא לא מתה. נגיד היה איזה חמור אחד שהיה בשותף של איזה מצרי ואיזה עברי, אז החמור הזה לא מת. זאת אומרת שהמוות במכת דבר היה מדויק, היה על הבעלות. והחז"ל וגם הפסוקים, אבל בעיקר חז"ל, מסמנים את זה בצורה מאוד עקבית במכות. אנחנו מכירים את המדרשים על מכת דם, שמים ברגע שהם היו עוברים ברגע שהיו בבעלות של המצרית, הם אז היו דם, והם היו עוברים לבעלות של הישראל, היו הופכים למים, וחוזר חליל לדם. יש שם, כאילו הבעלות קובעת. הבעלים של המים הוא, לפי הבעלות ככה, יהיה דם או יהיה מים, ככה לפי חז"ל. גם במכת צפרדע, חז"ל אומרים שמכת צפרדע בררה אחת לסופית את הגבולות שבין מצרים לבין כוש. היה סכסוך ארוך שנים, היה בבית הדין הבינלאומי, בהאג, הלכו המצרים והכושים להתווכח איפה בדיוק הגבולות. היה סכסוך הרבה שנים על התוואי של הגבול, וכשהגיעו מכת הצפרדעים, זה היה בדיוק מדויק. איפה בדיוק שקרקעות מצריות היו שם צפרדעים, איפה שקרקע שלא מצרית על הסנטימטר, זה לא של... היה בדיוק הצפרדעים בראו את הקו המדויק של הבעלות, של הבעלות קרקע המצרית. ואנחנו רואים שזה מעסיק, גם במכת הרוב, אנחנו רואים שבארץ גושן אין הרוב. הרוב נכנס לכל הבתים, לכל הנכסים המצריים,
אם יש בית שהוא לא מצרי, הרוב לא נכנס אליו. הבעלות היא מאוד קובעת, ובמכת, כמו שאמרנו, מכת דבר, פרו בודק את זה, וישלח פרו, והנה לא מת מבקני ישראל עד אחד. הכל מדויק ברמת הבעלות. וגם במכת ברד, אנחנו רואים שלא רק המצרים עצמם פיזית סובלים, אלא כל הנכסים המצריים, מה שנכס מצרי, בהמה, עבד, מה ששייך לבעלות מצרית, נפגע בברד. מה שלא, הברד היה מדויק. יש פה איזו מתקפה, חוץ מהמתקפה על המצרים, מתקפה על הבני אדם, יש פה גם מתקפה קניינית, מתקפה על הנכסים, מתקפה על הבעלות, על האדנות. הבעלות המצרית מותקפת. וגם במכת חושך אנחנו מכירים את הסיפורים בחז"ל, שמה שבבעלות מצרים יש חושך, ברגע שישראל נכנס לתמונה אין חושך, לכל בני ישראל היה אור במושבותם. נושא הבעלות הוא נושא גם מהותי בקורבן פסח. הלכות קורבן פסח שרבות וכבדות, יש בהם גם התעסקות מיוחדת בנושא הבעלות. בפרק י' ב' כתוב, דברו אל כל הדעת ישראל לאמור בעשור לחודש הזה ויקחו להם. איסה לבית אבות צל הבית. זאת אומרת, המצווה בפסח זה לא רק לשחוט את הפסח, אלא לקחת את הכסף. מקחו בעשור. צריך לקנות, לקחת. וזה להלכה, שמי שהוא לא שותף בעלות, אין לו מניות בקורבן פסח, לא יוצא ידי חובה. והוא לא יוכל לאכול גם בקורבן פסח. אין הפסח נאכל, אלא למנויו, למי שיש לו מניות. אתה צריך, זה לא מספיק לשחוט, ולא מספיק להקריב, ולא מספיק לאכול, צריך בעלים, בעלות. צריך שאתה תהיה שותף, ממוני, וזה נעשה כאירוע בפני עצמו, ביוד בניסן, בעשור לחודש, זה אירוע בפני עצמו, אירוע הקניין. קניין הכבשים, ולפי הפסוקים נראה, שבני ישראל קנו מהמצרים, כי משכו וקחו לכם, קניין משיכה, עושים פעולה. ולפני כן רואים שמשה אומר במפורש לפרעה, גם אתה תיתן בידינו זבחים ועולות. גם יקננו ילך עמנו, אנחנו חייבים מאוד את הבעלות, אם נהיה קצת חריפים, משמע שכל מכת הבכורות היא על נושא הבעלות. כי בסוף מכת חושך בפרשתנו, פרעה כבר מסכים לשחרר את ישראל. הוא מסכים. בסוף מכת חושך, ויקרא פרעה אל משה, לכו. לכו. הולכו, אתם, תפכם ילך עמכם, שוחרים. רק מה? צונכם ובקרכם. תשאירו פה את הבהמות. ואומר משה, מה פתאום? זה המקנה שלנו. אז נכון שאפשר להסביר ובצדק, שהנושא העיקרי זה הקרבת הקורבנות, אבל יש פה גם לשון של מקנה. מקננו ילך עמנו. וכשבני ישראל יוצאים ממצרים, הם לא יוצאים ממצרים, הם יוצאים עם קניין רב מאוד. צאן ובקר מקנה כבד מאוד. יש פה מעבר לניצחון, שוב, המאבק נקרא לו הגופני על המצרים, המאבק הצבאי הזה, להרוג אותם, לפגוע בהם, להשתחרר מהם, יש פה איזה אירוע של נכסים. הבעלות המצרית הולכת ונפגעת לאורך כל 10 המכות, נושא הבעלות המצרית מסומן על הכוונת. ישראל צריכים לקנות את הכבשים, וישראל יוצאים במקנה, כמו שנאמר לאברהם, ואחריכן יצאו ברכוש גדול. יש פה נושא של קניינים. אנחנו יוצאים עם הרבה הרבה נכסים, הרבה קניינים. גם בעיצומה של יציאת מצרים, ממש ממש ברגע היציאה, אז
ממש כשכבר בחצי הלילה, כשממש יש את כל הזעקה, אז תוך כדי היציאה ממצרים, כשממש יוצאים, אז אומר משה אל אהרון, יש לי כמה הלכות דחופות ללמד אתכם. ממש בעיצומה של היציאה, כמה הלכות חשובות בהלכות קורבן פסח. גוי לא יכול לאכול בקורבן פסח. כל בן נחר לא יאכל בו. אבל כל עבד איש מקנת כסף, הוא מלטה אותו אז יאכל בו. אם יש לך עבד שקנוי לך ועשה ברית מילה, הוא יכול לאכול קורבן פסח. זאת אומרת, הבעלות על העבד מאפשרת לו לאכול קורבן פסח. ואם הוא לא בבעלותך, תושב ושכיר, לא יאכל בו. אז הבעלות על העבד, אנחנו פה נמצאים, אנחנו בעצמנו יוצאים רגע מעבדות לחירות, אבל אם יש לנו עבדים, תוך כדי היציאה מעבדות לחירות, אז מי שיש לו העבד, אז הוא יכול להכיל את עבדיו בקורבן הפסח. זאת אומרת שיש פה איזה נושא מלווה ליציאה, בפסוקים והרבה מאוד מדרשי חז"ל, כל מיני ביטויים כאלו על הנכסים, הנושא של הבעלות, של הקניין, של המקנה, של עברת בעלות. הפגיעה בבעלות המצרית והרבה חשיבותה של הבעלות הישראלית שהולכת ותופסת תאוצה, ועד כדי כך שבשיאה של יציאת מצרים הנושא הבעלותי הולך ונהיה משמעותי מאוד. מים, מים בבעלות יהודית, אז הם לא דם, בבעלות. הבעלות, הבעלות קובעת. היה עץ בבעלות זה, אז הוא מוגן. הבעלות מחליטה את הבעלות הפורמלית, הכלכלית, מחליטה מי פגע. ולכן במכת בכורות, כמו שפתחנו, אז כל בכורות של המקנה המצרי נפגעו, כן, כל בכור בהמה. זאת אומרת, תוך כדי מכת בכורות זה לא רק הורגים את המצרים, את הנכסים שלכם, בכור השפחה ובכור הבהמה. כל מי שבבעלות המצרית גם מוכה במכת בכורות. יציאת מצרים על פניו היא יציאה מעבדות לחירות. עד עכשיו היינו עבדים. כלומר, היינו קנויים למצרים, היינו בעצם בבעלות שלהם, הם עשו בנו כרצונם, לא היינו שכירים של המצרים ולא פועלים, היינו עבדים, היינו ממש קנויים להם לכל דבר ועניין, והם אלימו אותנו, כן? לקחו אותנו והכל היה שלהם, הכל שלנו, לא שילמו לנו, לקחו לנו את הכל. ולכאורה ברגע היציאה ממצרים, השתחררנו מעבדות, ונהיינו סוף סוף אדונים. עד עכשיו היינו עבדים, ועכשיו נהיינו בשעה טובה אדונים, אנחנו, יש לנו נכסים משלנו, וכבשים וכולי. אבל אם נקרא את פסוקי התורה בפרשת בהר, בסוף ספר ויקרא, אומרת התורה בסוף פרשת בהר שיש לנו מגמה שאנשים לא יהיו עבדים, כמה שאפשר לגאול עבדים, וגם עבד שלא הצליח להיגאל בשנת היובל כולם יוצאים. אין דבר כזה עבד ישראלי לצמיתות. אם לא יגאל באלה ויצא בשנת היובל הוא ובניו עמו. ואם היינו צריכים לנמק ככה, בלי לחשוב, מה טעם המצווה של שנת היובל, היינו אומרים, הטעם המצווה של שנת היובל, כי החופש חשוב מאוד. כי אתה עבד של מישהו, זה ממש לא בסדר, שאתה עבד שלו. עבדות זה דבר מאוד לא, אנחנו לא אוהבים עבדות. והיינו אומרים, יצאנו לחירות ברוך השם, צריכים חופש.
אז אם לא הצלחת לצאת לחירות בשש שנים או בדרכים אחרות, היית נרצה לפחות ביובל. אבל התורה לא מנמקת ככה. התורה מנמקת למה עבדים יוצאים לחירות בשנת היובל. אומרת התורה כך בסוף פרק כ"ה בספר ויקרא, ויצא בשנת היובל הוא ובניו אמו, למה? כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. זאת אומרת, מה משמעותה של יציאת מצרים? זה שאנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שיציאת מצרים, לפי התורה, היא לא יציאה מעבדות לחופש, אלא מעבר בעלות. הכל עובר בעלות. אנחנו עוברים בעלות. כל הנושא של הבעלות שמתברר במכות, מגיע בעצם לשאלה הכי חשובה, שבעצם יש פה אירוע של העברת בעלות מהמצרים לעם ישראל, לקדוש ברוך הוא. עד עכשיו המצרים היו האדונים שלנו, עבדי פרעה היינו, עבדים היינו לפרעה, ועכשיו אנחנו, הללויה, הללו, עבדי השם. הייתה פה העברת בעלות אדירה. משמעותה של יציאת מצרים, אם אפשר לנסח, יציאת מצרים זה אירוע משפטי, אירוע קנייני של העברת בעלות. כמו שמעבירים בעלות על רכב ועל כל מיני דברים, על דירה, יש פה העברת בעלות, אמנם, אבל העברת בעלות מפרעה, הוא מוותר, הוא מוותר על הבעלות שלו, והקדוש ברוך הוא הבעלים שלנו. כי לי בני ישראל עבדים, עבדי הם. אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, וזה חוזר שוב, הוא נאמר שוב בפרשת בהר, בפרק כ"ה פסוק מ"ב, כי עבדי הם, אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים, לא ימכרו ממכרת עבד. הסיבה שאנחנו לא יכולים למכור עבדים בתוך עם ישראל, לממת לעשות מכירת עבדים אמיתית, כי כולם עבדים של הקדוש ברוך הוא, אתה יכול למכור נכס שהוא, לא, שהוא בעצם של ריבונו של עולם, וכולנו נכסים של הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שיש פה איזה הצגה קצת, עוד תיאור קצת שונה של מה זה יציאת מצרים. יש פה כמה זוויות ליציאת מצרים, יש פה איזה תיאור שיציאת מצרים זה נושא נכסים, זה נושא של בעלויות. מההתחלה זה עובר, עמק האדם, של מי האדם הזה, של מי המים, מי הבעלים, האדמה של מי, המקנה של מי הסת, של מי הבעלים, אתה רואה, הוא עבר בעלות, ראית, הוא ניצל, עבר בעלות, ניצל, לאט לאט זה מתחדד, עמקת בכורות, הבעלות, בפסח, הקורבנות זה הבעלות, כי בעצם זה הנושא פה. הנושא של יציאת מצרים זה החלפת אדון, התחלף לנו האדון. אז אפשר לומר שלא יצאנו מעבדות לחירות, אלא יציאת מצרים זה אירוע של קניין, אירוע של בעלות. וכשאנחנו מניחים תפילין, אז אנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא. יש לנו חותם, כמו שלעבדים היה סימן כזה, חותם, וברית מילה זה חותם, ועוד כל מיני דברים זה חותם, של אנחנו עבדים מסומנים של האדון. הנושא הזה של יציאת מצרים, כבעצם להסתכל עליו כך, כמו שמפורש בפרשת בהר, הנושא הזה הוא כמובן מוביל אותנו לסוגיה הגדולה של להיות עבדי השם, הללויה, הללו עבדי השם, ומשה רבנו כל כך מאושר במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו. מה זה עבדות? מה הנושא הזה להיות עכשיו קנויים? מה זאת אומרת שאנחנו קנויים? מה זה מאבק על הבעלות לאורך כל הפרשות? מה זה משנה הבעלות? כותב הרב בפנקס ט"ז סעיף י"ט על הנושא של העבדות. באמת לכל חפץ בעולם
נדבר בעולם האנושי. יש בעצם שני כובעים. כובע אחד זה החפץ מצד עצמו. הכיסא הוא כיסא, משמש לישיבה. כל חפץ יש לו את השימוש שלו. ויש את המעמד המשפטי של החפץ. למי הוא שייך? זה שני נושאים שונים. יכול להיות שאתה מאוד מאוד שמח באיזה חפץ, בשימוש שלו, בתועלת שלו, אבל הוא לא שלך. ויכול להיות שהוא שלך, בעלותית משפטית. הוא קנוי לך, אבל אולי אין לך בו שימוש. יש כל מיני חפצים שאנחנו לפעמים לא מבינים מה הם עושים אצלנו בבית, שאומנם הם בבעלותנו, אבל אנחנו לא כך משתמשים בהם. ויש נוהגים לפני פסח לדלל קצת את העניינים האלו. אבל אומר הרב, שכשאנחנו מתבוננים, אנחנו רואים ששאלת הערך של החפץ, לפעמים עיקר הערך זה מצד עצמו של החפץ, השימוש בו, העניין שלו, ולפעמים עיקר הערך של החפץ זה מצד הבעלות שלו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לבחון, להתבונן מתי הבעלות היא הדבר העיקרי, ומתי לא, זה הוא לא הבעלות, החפץ, השימוש שלו, הוא העיקר. לפעמים היא ככה, לפעמים היא ככה. לפעמים עיקר הערך הוא מצד עצמו, לפעמים עיקר הבעלות. והבעלות היא התודעה. בעלות זה דבר שדורש דעת. שימוש, גם ילד קטן יכול להשתמש. גם שוטה יכול להשתמש. בעלות זה דבר שדורש הרבה יותר תודעה, דבר מופשט. מה זה נכס, מה זה בעלות. וישנם, כיוון שהנושא הוא התודעה, אז אנחנו רואים שהתודעה מתחילה בשלב יחסית מפותח. ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. כלומר, במצב יחסית מפותח, אז יש, אנחנו רואים בטבע שמתחיל מצב שהחפץ באיזושהי רמה מאוד מאוד ראשונית, יש לו מושג של תודעת בעלות מצד החפץ. כיסא צמח אין לו תודעת בעלות בכלל. זאת אומרת, לנו יש תודעת בעלות כלפיו, אבל הוא מצידו אין לו שום תודעת בעלות. הוא לא יודע שהוא שייך לת. אדמה לא יודעת היא שייכת. אבל בעולם החי מתחילה ההתרחשות הזאת, זה התחלה, שיש דבר כזה שהבעל חיים מודע באיזושהי רמה, ידע שהוא קונהו. הוא יודע את מה? את הקונהו. יודע, יש איזו הבנה מסוימת, משהו, שזה הבעלות שלו. זה אומנם משהו מאוד קטן, מאוד מאוד ראשוני, אבל זה התחלה של המושג התודעה. והתודעה היא בעצם מצד החפץ, היא בעצם היכולת של החפץ בעצם להשפיע על עצמו. ואולי לפתוח אופקים חדשים לגביו. כי לפעמים יש חפץ שתודעת הבעלות היא הדבר הכי חשוב שם. היא הדבר הכי משמעותי. היא עושה את כל העניין. היא נותנת את כל הערך. את כל המשמעות. מי שלא מבין בבעלות, מסתכל על חפצים ובוחן אותם רק בצד השימושי או הציות. אבל מי שמתחיל להבין בבעלויות, אז הוא יורא שלפעמים תודעת הבעלות, בין מצד הבעלים, בין מצד החפץ הקנוי, האובייקט, היא לפעמים הדבר הכי חשוב, הכי משמעותי.
הכי נפלא שיש. לפי גודל הקונה, כפי מעלת מציאותו של הקונה, כך תקטן הערכה של המציאות של החפץ מצד עצמו. יש פה כאיזה משוואה כזאת. כשהערך העיקרי זה הבעלות, ואתה מבין שזה הערך, אז באופן סימטרי או הסימטרי, אז הערך של מצד עצמך הוא הולך וקטן. כי הדבר העיקרי פה זה הבעלות. כיוון שהקשר אל הקונה, זה הדבר החשוב. בשביל מה יש לאדם דעת? מה מטרת הדעת שלנו? האם מטרת הדעת שלנו היא בשביל להעריך את עצמנו? כי אדם שיש לו דעת הוא מעריך את עצמו. הוא שם לב ליכולות שלו, יש לו תודעה, שם לב לכישרונות שלו, לפעולות, להשפעה שלו בעולם, יש לו מודעות עצמית. האם עיקר המודעות היא באה בשביל שאנחנו נעריך ונמצא ונהיה מאושרים במה שאנחנו? או שאולי עיקר תפקיד התודעה, קל וחומר בין בנו קל וחומר מישור, זה בעצם לפתח תודעה למי אנחנו שייכים. ואולי השייכות שלך, למי אתה קנוי, זה אולי שווה הרבה הרבה יותר. אולי זה ערך הרבה יותר גדול למה שאתה בצד עצמך. אולי בעיקר בשביל זה נותנה לך דעת. כאשר חנן הקדוש ברוך הוא לאדם דעת, חונן הדעת, והוראו להבין את המושג שנקרא ערך, כי מי שאין בו דעת הוא לא מבין בערכים, אין לו ערכה, לא יודע להעריך כלום, תינוק לא יודע להעריך שום דבר. ומכל שהאדם יש לו יותר דעת, יותר להעריך. הגמרא אומרת שאדם שהתייתם מאביו, והוא לא בן 20, הוא לא יכול למכור קרקעות. כי עדיין אין לו דעת להבין מה זה קרקע. אפילו שהוא כבר בוגר, הוא כבר בן 18, הוא עדיין אין לו מספיק דעת להבין מה זה קרקע. צריך דעת בשביל להבין ערך של דבר, צריך הרבה דעת. מה זה ערך? אם יש דברים שהם אדם קל דעת, הוא לא מבין מה יש לו ביד בכלל. האם עיקר הדעת שלנו, שהקדוש ברוך הוא נתן לנו, זה כדי שנבין את ערך מציאותנו מצד עצמנו, או את הערך היותר גדול שלנו, מצד למי אנחנו קנויים? עיקר מציאותנו, לכל מי שמבין מהי דעת, אינה כלל מה שהיא מצד עצמנו, אלא מצד מציאותנו בעיני השם. כל המציאות כולה, עיקר ערכה זה לא מה שהיא מצד עצמה, אלא עיקר ערך המציאות זה שהיא קניינו של הקדוש ברוך הוא, קונה שמיים וארץ. אברהם בא לפתוח לראשונה את עולם הדעת בפני האנושות. הוא בא לפתוח את הדעת. אברהם מגיע לארץ ישראל, ואיך שהוא מגיע לארץ ישראל מיד יש רעב בארץ, והוא נאלץ לרדת למצרים. וכשהוא מגיע למצרים, הוא נתקל במקום שלא מכיר בכלל בשום מושג של קניין.
לא מזכיר מקום, שום מושג של שכולנו עבדי השם, כולנו קנויים לו. והרגו אותי ואותך יחיו. אבל הוא יוצא ממצרים ברכוש גדול. אברהם יוצא ממצרים עם המון המון נכסים. אברהם עולה ממצרים, והיה לאברהם ממצרים, הוא ואשתו וכל אשר לו, כבד מאוד במקנה, בכסף וזהב. אברהם יוצא למלחמה לאט לאט על מושג הדעת, על מושג הבעלות. העיקר של החפץ, הדומם, זה לא הוא, אלא מי האדון שלו. הכלי כסף האלו, הכסף והזהב הזה, הם עברו בעלות, עכשיו הם שווים, עכשיו הם בעלי ערך. אתה יודע מה הערך שלהם? למי הם שייכים? דרך הכסף והזהב ודרך הכבשים והעיזים, אברהם הולך ובונה תודעה. וכשאברהם יילחם נגד ארבעת המלכים, יבוא אליו מלכי צדק, מלך שלם, ויאמר, ברוך אברהם, לאל עליון קונה שמיים וארץ. אתה אברהם, ביררת, התחלת לברר לנו, ואני קולט אותך. מה זה קונה? שעיקר הערך שלנו זה שאנחנו קנויים. זה עיקר המשמעות שלנו פה. שאנחנו שייכים. שיש, שאנחנו קניינו של הקדוש ברוך הוא. ואין בכלל להבין איזה ערך אדיר, זה עיקר הערך שלנו, עיקר הערך של כל המציאות. הוא לא מצד עצמה. וככל שתגדל התודעה, הידיעה, חונן הדעת, שזה עיקר ערכנו, פחות ופחות אנחנו נותנים משקל לערך העצמי שלנו בפני עצמו. ככל שתגדל ידיעה הזאת, תתבטל מציאותנו מצד עצמנו. ותתגדל מציאותנו מצידו יתברך. מהי הידיעה? הידיעה היא תהליך איטי של בניין הסתכלות נכונה על מושג הבעלות, מושג הקניין. אתה רואה מה זה מים? דבר כל כך פשוט. כל כך אלמנטרי. מים. מה יותר בסיסי ממים? אתה חשבת שהדבר העיקרי זה העובדה האובייקטיבית שנקראת מים. ששותים מים ומתרחצים במים. מים. לא. עיקר הערך של המים זה הבעלות. למי הם שייכים? תסתכל. כשהמים האלו אצל יהודי, של ישראלי, עובד השם, אצל עברית, תראה מה קורה להם. תראה מה קורה כשהם עוברים בעלות, אתה רואה? אתה רואה שהבעלות זה הדבר הכי חשוב? זה התחלת, התחלת הדעת. זה צעד ראשון בעולמה של הדעת. התחלת שחרור הדעת. התחלת הבנת מה, איך מעריכים דברים בעולם. הערך. הערך הוא על ידי הדעת. מה זה, מה הערך של כל דבר? אדמה. מה יותר פשוט? אדמה, אדמה, זה מצמיחים. אתם רבים, נכון? כוש ומצרים על האדמות שלכם. בוודאי רבים. אלא מה רבים? על מה אתם רבים? על הפונקציה? על השימוש? הנושא העיקרי הוא באמת הבעלות. זה מאוד מאוד חשוב למי. כשאברהם קונה את שדה מערת המכפלה, ויקום השדה, רש"י, תקומה הייתה לו. השדה עלה למעלה. מה קרה לאדמה? זאת האדמה. לא, מה פתאום? ויקום.
עד עכשיו הוא היה שייך לאפרון החיתי הזה, אפר, ועכשיו תראה למי הוא שייך, לאברהם. כל הערך שלו השתנה לחלוטין, משהו אחר לגמרי. שמיים וארץ, הבעלות. תראה, בעלות זה שאלה של חיים ומוות. מה? הבעלות היא חיים ומוות? בעלות זה, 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 כן. למי אתה שייך? תודעת הבעלות שלך. בשביל זה יש לך תודעה בחיים. מה זה עבד? דווקא כשאנחנו נמצאים בבית עבדים, וכל הנושא הוא העבדות, אנחנו בדיוק בשביל זה יוצאים ממצרים, בשביל לחדד את השאלה הכי חשובה בחיים שלנו. מה הערך שלנו? מה קרה ביציאת מצרים? אתה יודע מה קרה ביציאת מצרים? ברגע היציאה עברנו בעלות. זה הדבר הכי חשוב בחיים. זה הדבר הכי משמעותי שקרה לנו. כי הערך שלנו הוא נקבע לפי הבעלות. כשאתה עבד של פרעה, אתה כלום. כשאתה עבד של הקדוש ברוך הוא, אתה הכל. הוודאי הם אשר הוצאתי אותם מארץ מצרים. ישמח משה במתנת חלקו. מהי המתנה של משה רבנו? השלם בהשגה שאין לו קניין עצמי בנפשו. כל הערך שלו של משה זה שהוא שייך לקדוש ברוך הוא. זה הדבר הכי משמעותי שהיה לו. אין ערך אחר, זה החיים שלו. כשמשה מת, עומד למות, וזאת הברכה אשר ברך משה, איש האלוהים. איש האלוהים. זה ההגדרה שלו. הוא איש ששייך לאלוקים. זה ההגדרה שלו. אני בבעלות של אלוקים. מי אתה? איש שהבעלות שלו זה אלוקים. האמת שכולנו בעלות של אלוקים, אז מה כל ההבדל? הדעת. הכל זה הדעת. ההבדל בין משה לבין מי שלכל אחד אחר, זה מדרגות הדעת. כמה אתה בתודעה הזאת, שעיקר ערכך, זה הבעלות של הקדוש ברוך הוא עליך. הידיעה הזאת בשלמותה, זהו עניינם של ישראל. הללויה, הללו עבדי השם. זה עיקר מעלתם של ישראל. עם זו יצרתי לי. עם זו יצרתי לי זה עם שזאת זה המעלה האדירה שלו, התודעה הזו. שעיקר ערכנו שאנחנו עבדיו, שאנחנו קניינו, לקונה עבדיו. וככל שאנחנו מחזיקים יותר ומחזקים את התודעה הזאת שאנחנו עבדי השם, קנויים לו, שלא אנחנו. הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצון מראיתו. אז ככה אנחנו יותר בעלי ערך. ככה אנחנו יותר מאושרים. ככה יותר שמחים. והערך של מי אני מצד עצמי, אני עושה, אני פועל, זה הולך ונהיה חסר, הרבה פחות חשוב. מה עיקר הערך? אני שייך לקדוש ברוך הוא. זה עיקר הערך. זה עיקר המשמעות של קיומנו כאן. זאת הבחירה החופשית שלנו. בשביל מה אנחנו יוצאים ממצרים? בשביל החופש. החופש לדעת שאנחנו עבדים. החופש לדעת שאנחנו קנויים. אוי ואבוי אם אנחנו לא נממש את החופש הזה, אומר הרב. ונעדיף לבחור שעיקר ערכנו זה מצד עצמנו.
גדולה דעה, גדולה דעת, שניתנה בין שני שמותיו של הקדוש ברוך הוא. אל דעות השם, אומרת חנה. אל דעות השם. אם מי שאין בו דעה, אסור לרחם עליו. כמה גדולה דעה שאיתה אנחנו מתחילים את התפילה, את הבקשה הראשונה שלנו. חונן הדעת, חוננו מאיתך דעה. ככל שאדם יודע את מציאותו מצד קונהו ויבין הבנה גמורה כי מציאותו מצד עצמו אינה חשובה כלום לעומת מציאותו מצד הקונה אותו, אז כל מעשיו, כל פעולותיו הם עכשיו עוד יותר חשובות, עוד יותר בעלי ערך. מוקפול ומכופל. כי זה האדם. האדם זה מהותו של האדם, מהות החיים שלנו, זה התודעה שלנו. התודעה שלנו זה מי שאנחנו. זה מי שאנחנו בבחירה. ונכון שמצד האמת המוחלטת אין הבדל, אבל בשביל זה נותן לנו בחירה. וזה מה שנותן לנו את המושג ערך. מי שיש לו את התודעה הנכונה, אז חייו הם מתנהלים נכון. ובוודאי שיש לזה גם המון המון השלכות. באיך שאנחנו מסתכלים על הרבה הרבה עניינים בחיינו. על הרכוש, על ההישגים, על המעשים, על כל מושגי הבעלות והאדנות שלנו. מה זה? מה זה כל הדבר הזה? של מי זה בעצם? מה זה כאן? כשאדם קונה, מה קנית פה? למי זה שייך? סדר זרעים פותח בברכות. אולי התחלה של כל המפגש שלנו עם המציאות, עם כל העולם, זה תודעת הברכה. כל הנהנה מן העולם הזה, בלא ברכה הוא גזלן. כי לא ביררת את העיקר של הדעת, את הבעלות, מה הערך של זה? אתה יודע שזה של הקדוש ברוך הוא, גם אתה שלו. אז שמה זה נמצא כאן? האם אנחנו באמת מחזקים את שייכותנו אל האדון? מחזקים את התודעה, ברכה זה דעת, כל הברכה כולה זה דעת, כל הברכות זה מחשבה, זה דעת. גלה עמי מבלי דעת, אומר הנביא, כל הגלות זה היעדר דעת. שבור עול הגויים מעל צווארנו, מה זה שיעבוד מלכויות, מה זה שאנחנו כאילו קנויים לעם אחר. והכל המחיר הנורא של היעדר הדעת. והגאולה היא כולה דעת. שאנחנו קנויים להשם. שאנחנו עבדה. זה עיקר ערכנו. זה עיקר מעלתנו. הארץ הזאת, אנחנו, חיינו. עבדיין. זה מביא גאולה. ויצא בשנת היובל. כל הגאולה תלויה בזה. כי עבדיין. מה שיוציא אותנו משעבוד מלכויות, עוד ועוד זה התודעה. דעת שאנחנו שלו. הללויה. הללו עבדי השם.
זאת עבודה, עבודת התודעה, שלא נהיה גרועים יותר משור, מוכיח אותנו הנביא ישעיהו. ידע שור קונהו, ישראל לא ידע. מה, אתה פחות משור? אתה לא יודע את קונהו? עם ראשונים, כבני אדם, אנחנו כחמורים ולא כחמורו של רבי פנחס בן יאיר. שהוא חמור, אבל הוא יודע. הוא יודע שיש לו אדון שקוראים לו רבי פנחס בן יאיר. אז הוא לא נהנה מגזל, ולא אוכל מה שלא מאוסר. הוא מחמיר גם בהלכות דמי. כי הוא יודע למשל מי הוא אדון. לסיום נספר סיפור קטן. אני כבר מפחד לספר סיפורים, אז אני אספר בכל זאת סיפור קטן. על בעל תשובה מיוחד במינו. בעל תשובה אחד, באמת איש מופלא. הקים חווה, חווה של כבשים ועיזים בארץ ישראל, וזו עבודה קשה מאוד, מעבר לטיפול בכבשים ובעיזים, הוא היה צריך להיות עסוק מאוד מאוד בשמירה. דאבוננו הרב, יש כאלה שחושבים שמותר לגנוב ולגזול, יש כאלה שאפילו זה כל העניין שלהם בעולם, לגנוב ולגזול כמה שאפשר, אדמות וכסף וממון וגם כבשים ועיזים בלי חשבון. וכחלק מההתמודדות עם הגניבה, אז הוא שם כלבים, כלבים חזקים. אבל נודע לו שלפעמים נותנים לכלב אוכל מורעל, נותנים לו בשר עם רעל, כלב אוכל, ואז הוא מת, ואז מה שווה כל הכלב הזה? אז הוא בעל תשובה, צדיק. אז הוא אילף את הכלבים שלו. הוא, כל פעם שהוא נתן להם אוכל, הוא אילף אותם שקודם כל הוא מברך שהכל נהיה בדברו על המים שהוא מביא, ורק אז הכלב מותר לו לאכול. כך הוא אילף אותם. זה הרבה תרגילים, יש שיטות לאלף כלבים, ורק אחרי שהוא אומר בכל רב שהכל נהיה בדברו, שותה מים, אז הכלב יכול לאכול. וזה דבר שאפילו אלו שמשתחווים להבל וריק, גם הם לא חשבו על הרעיון הזה. על פעם אחת, חבר שלו אמר לו, אני רואה שאתה עובד קשה וזה, בוא, סע לשבת עם המשפחה, קצת לאיזה נופש, אני אחליף אותך. חבר שלו לא דתי. שהיה חברים מהחיים, בוא אני אחליף אותך שבת אחת. אמר לו, אין בעיה, תקשיב, צריך לתת לכלבים אוכל בשעה הזאת, בשעה הזאת, וזהו, הכל בסדר. והוא בא חבר בשבת, והוא נתן, הביא אוכל לכלבים. לא אוכלים. לא אוכלים. מביא להם עוד, מקרב להם, לא אוכלים. עוברות שעות, הוא כל פעם מנסה לתת להם, וזה, הם לא אוכלים. הוא רואה שמשה, זה כבר עובר זמן, הם לא אוכלים, וזה מחליש אותם. שעות, שעות, הם מייללים, הכלבים מייללים, בוכים, בוכים, בוכים. כבר שעות, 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 הוא לא מבין מה הסיפור. מגיע החבר שלו מוצאי שבת, היה שבת נפלאה, תודה רבה, איזה גבר אתה, החלפת אותי וזה, תשמע, אני לא יודע להסביר, לא נעים לי, משהו פה לא עבד, הכלבים לא אכלו, לא אכלו כלום, תראה איך הם גמורים ותשים, אמר לו, אוי, שכחתי להגיד לך. הוא לקח כוס מים, בערך שהכל נעמיד, הם התנפלו על האוכל, טרפו את הכל. החבר שלו הסתכל ואמר לו, מה, אפילו כלב, הוא גם מבין שצריך לברך. אפילו כלב מבין את זה. שיהיה שמחות לכולם, שבת שלום.